هذول الهجنة وطلعنا اضطرارا يعني غصب عنا مش من خطرنا وطلعنا 83, היא נולדה בכפר והיא זוכרת איפה שהיה הבית שלה בדיוק. היא זוכרת שהכוחות ההגנה הכריחו אותם לעזוב את הכפר. אנחנו עזבנו את הכפר, היא אומרת, מתוך מאונס ולא מרצון, ונאלצנו להגר למקומות אחרים. והגרנו בגבעה קרובה שהיא שייכת לכפר, נקראת חנותה. بعدين الزمن قالوا من القرون الشراكة. וזה לצערי הרב ככה, יש המונים אצלנו שחושבים כמונו, אבל הטרור עושה את שלו, ולהיות בדבר כזה זה להיות בוגד, ואז הרבה יהודים שנראים כמונו מאוד פוחדים להיות באירוע כזה. גם שזה הבית של כולנו, ומיסקה צריך להיות הבית של כולנו. אני חושב שכשפליטי מיסקה יחזרו, אז כולנו נוכל להרגיש טוב יותר בבית שאנחנו חיים בו. ועד שזה לא יקרה, אנחנו נרגיש מאוד לא טוב בבית שלנו, כמו שאנחנו מרגישים כל הזמן בעצם בפחדים, בציפייה, באיומים, להבטחות למלחמה הקרבה ולאיומים הבאים. כן, אני חושב שבעצם פה במיסק נמצא המפתח, המפתח של הבית שלכם, וזה המפתח לבית שלנו. תקדם צמחים ותגיד לך מה אתה